בחרתי בבית החולים, שזה מקום שיש בו פעילות לא נגמרת ויש בו נושאים בלתי נדלים, כי זה חיים מלאים תחת קורת גג אחת. אני חושבת שיש פה רגעים מדהימים שהוא קלט אותם, יש פה איזו תמונה של שתי רופאות או אחיות. תמונות שמבטאות איזה מצב שהוא נעצר באותה שנייה, שלמעשה באותו רגע אתה מבין למעשה מה קורה. דברים מאוד מרשימים שנותנים הרבה מקום למחשבה גם אחרי התערוכה. הצליח בצורה מאוד מאוד יפה ועדינה ורגישה להראות את הסיפור האנושי שמתרחש בבית חולים. אני מכיר את ברי מהרבה שנים ואני מאוד אוהב את השינוי. איך רופא משנה כיוון לאומן זה משהו אחר לגמרי. שהתערוכה הפעם היא הצלחה גדולה. מצאנו את המוטיב הזמן למעשה, שבו דרכו התגלגלה התערוכה מהבחינה האוצרותית. השילוב הזה של התמונות עם ה-24 שעות בהחלט קידם לנו את הנושא, ואני מסתכל בתערוכה הזאת ואני הולך לישון בשקט. זה מאוד מעניין איך כל אחד מתרשם ומתרגש בצורה אחרת, מתמונה אחרת, ורואה דברים בצורה שונה מאחרים. התוצאה היא כל כך ריאלית, חודרת, אני מאוד מתרשם. זה קשה, תמונות קשות. התמונה שאני הכי אוהבת היא התמונה של הסנדלים, הסנדלים הוורודים. זו תמונה שהייתה לי מאוד קשה בהתחלה, היא תמונה קשה, אבל אחרי שראיתי אותה כל כך הרבה פעמים, זאת בעצם התמונה שמבחינתי היא הכי חזקה והכי מרשימה. שימשך הסיפוק וההנאה והכיף וההתרגשות, תענוג.